אקשן. אז אם אני אצא לריס, אז אני יודעת להכין את הגוף שלי לקרב. כלומר, המולקולות עובדות שונה. אני יודעת מראש שמתנהגים ילדים טובים. זאת אומרת, כי השמפניה גם עושה, אבל אנשים גם עושים. אנשים זה 80%, האמת, 20% זה שמפניה. וגם האוכל בשבילך, או גם התמונות על הקיר, כמה... כל האווירה, וגם הוויברציות שקורות בין האנשים. יש 4 אנשים, מה הוויברציה, מה הקונקשן בין האנשים, איך זה זורם, איך... ואם את שותה שמפניה לבד, איך את מרגישה? זה עוד לא קרה לי, אבל שמפניה זה משהו של חברים, של עם אנשים,